תודה רבה. אנחנו נעבור למושב הראשון, נזמין את שביט בן פורת שהיא תנהל את המושב. טוב, אז בוקר טוב לכולם. אני שמחה לפתוח את המושב הראשון שלנו בכנס שעוסק במשבר בכוח האדם במגזר הציבורי. שמי שביט בן פורת, אני חוקרת במרכז טאוב כבר כעשור. המחקרים שלי עוסקים בעיקר במערכת הרווחה, ובשנים האחרונות עסקתי לא מעט, אני ופרופסור ג'ון יגאל, באתגר של כוח האדם במערכת הרווחה והמחסור החמור בעובדים הסוציאליים במחלקות ברחבי הארץ. אני רציתי להגיד קצת כמה מילים לגבי המחסור הזה, כי אנחנו מדברים באופן כללי, אבל אני אגיד מהנתונים שלנו, המחסור בעובדים סוציאליים, מי שלא מכיר, מגיע גם לשיעורי איוש של עשרות אחוזים של תקנים שקיימים, ויש תקציב בשבילם, ופשוט לא מצליחים למצוא עובדים שיאיישו אותם. ולא רק כחוקרת, כאילו גם כאימא לילדות במערכת החינוך, גם כאזרחית שצורכת שירותי בריאות ושמעניינים אותה שירותי רווחה. אני חושבת שכולנו מבינים שמערכות הבריאות, הרווחה והחינוך הם ליבת השירותים החיוניים לאזרחי ישראל. ובנתונים, גם מה שאבי הציג ומה שאנחנו מכירים, אנחנו רואים שבעשור האחרון הם מתמודדות עם אתגרים שהולכים וגדלים, מגיוס של צעירים למערכת, כמו שראינו, ועד שימור של העובדים הקיימים. אז במושב הזה אנחנו ננסה לצלול גם מעבר לנתונים, להבין האם יש משבר ולמה, ונשמע סיפורי הצלחה מהשטח, וננסה להפיק מהם תובנות, וננסה לחשוב ביחד על פתרונות אפשריים לחיזוק השירות הציבורי, ויצירת תנאים שישמרו את העובדים המסורים במערכת. אז אני רוצה להזמין את הדוברים שלנו. הראשונה הזאת הילה לוי בן חורין, שמוזמנים להצטרף אלינו. הילה למדה רפואה באוניברסיטה העברית, היום היא מתמחה ברפואת משפחה וחברה בהנהגת ארגון הרופאות והרופאים המתמחים מרשם. מרשם הוקם במטרה לשפר את תנאי העסקה של המתמחים ולדאוג לזכויותיהם, וגם מנהל בשנים האחרונות את המאבק לקיצור התורנויות שנשא כבר פרי. כיום חברים בארגון כ-2,000 רופאות ורופאים מתמחים. אני רוצה להזמין גם את רייצ'ל ברנר שלם. רייצ'ל עומדת בראש אגף בכיר תכנון כוח אדם במערכת הבריאות במשרד הבריאות. האגף בין היתר בונה תחזיות הצורך ברופאים ובבעלי מקצועות הבריאות במערכת הבריאות לעשורים הבאים. רייצ'ל מביאה ניסיון עשיר במחקר ובמדיניות ציבורית, היא מתמחה בבניית אסטרטגיות ארוכות טווח בשירות הציבורי, ובעבר ניהלה את מערך המחקר והתקציב בשירות התעסוקה, ונבחרה לאחת מ-40 הצעירים המבטיחים של דה מרקר. אני רוצה להזמין גם את יעל גבאי. יעל היא מנהלת אגף הרווחה בעיריית ירושלים, שמי שלא יודע הוא מערך שירותי הרווחה הגדול בארץ, שכולל 33 מחלקות לשירותים חברתיים ברחבי העיר. בנוסף כולל מטה מקצועי שמעניק מענה מותאם תרבותית לאוכלוסייה הכללית, הערבית והחרדית בעיר. יעל הובילה ומובילה תוכניות חדשניות רבות בתחומי קהילה, יציאה מעוני ואוכלוסיות ייחודיות, ועוסקת רבות בנושא ההון האנושי של שירותי הרווחה. הצטרף אלינו גם אייל רם. אייל הוא יועץ ויזם חינוכי, מנכ"ל ארגון יש עוד אפשרות, שמתמחה בליווי תהליכי שינוי במערכות חינוך, חברה וקהילה. בעברו היה אייל סמנכ"ל משרד החינוך ומנהל מינהל עובדי הוראה במשרד, והיה אחראי על הכשרה וקליטה ופיתוח מקצועי של מעל ל-200,000 עובדי הוראה ותומכי חינוך. הוא בעל ניסיון עשיר בהובלת יוזמות ותהליכים בתחום החינוך והקהילה. ואחרון שהצטרף אלינו זה עומר ויינברג. עומר הוא מנכ"ל ומייסד שותף של ארגון תשתית לחיזוק השירות הציבורי, שותף מייסד של אקו ממשל, אקו-סיסטם של ארגונים הפועלים לחיזוק השירות הציבורי בישראל. הוא פועל להעלאת חשיבות השירות הציבורי בעיני הציבור ולחיזוק האפקטיביות שלו, והוא בעל ניסיון נרחב בהכשרה ובשילוב צעירים בשירות הציבורי.
בין היתר הקים וניהל את יסודות, מרכז להכשרת צעירים לשירות הציבורי, ואת תוכנית אדווה, מכינה קדם צבאית המתמקדת בשירות הציבורי. אני אגיד רק לפני שאנחנו נתחיל, שאנחנו ננסה להשאיר כמה דקות בסוף המושב לשאלות מהקהל, אז אתם מוזמנים לחשוב תוך כדי השיח שלנו אם עולות לכם שאלות ולשמור אותם לסוף, ואנחנו ננסה שיהיה זמן שהדוברים יתייחסו לכך. אז אנחנו חשבנו איך לעשות את זה, וחשבנו שנעשה את זה בכיוון של איזושהי שאלה ספציפית, בגלל שהבאנו פה באמת פאנל, ניסינו שיהיה מגוון, עם אנשים גם מתחומים שונים ומרמות שונות, ואיזושהי שאלה ספציפית שמתאימה לכל דובר, ואחר כך אנחנו ניתן שאלות כלליות, וננסה שכל אחד יוכל להתייחס מהזווית שלו. ואנחנו נתחיל היום מהילה, כמי שמייצגת באמת את קולות השטח ואת הדור הצעיר, את אלה שעלולים להיות מושפעים באופן ישיר ממגמות של עזיבה, של שחיקה ושל המחסור בכוח האדם. מה לדעתך המאפיינים הייחודיים של הדור הצעיר, ומה מהמאפיינים הללו אולי לא מתיישבים עם איך שהמערכות הציבוריות עובדות היום? נשמח לשמוע. טוב, אז נעים מאוד ותודה שהזמנתם אותנו. אני הילה, אני רופאת משפחה, ואני באמת מארגון מרשם שמייצג את המתמחים. אני חושבת שהדור הצעיר, אני ממש מתחברת למה שאמי אמרה קודם, שבשנים האחרונות קיבלנו תזכורת, לפעמים קצת יותר מדי, על הדברים הבסיסיים שחשובים לנו. דיברנו על רווחה ועל חינוך ועל בריאות, ולפני חצי שנה כשהסתמסתי עם חברות שלי, זה למי יש מרחב מוגן בבית, כאילו באמת המציאות כל הזמן הזכירה לנו גם בקורונה וגם במלחמה את הדברים הבסיסיים וכביכול הפשוטים שכבר לא מובנים מאליהם. וגם כשאנחנו באים למקום עבודה, אנחנו מחפשים מקום שייתן לנו את הדברים הבסיסיים והרווחה הבסיסית לעובד. בד ובד יש התפתחות טכנולוגית, כלים שכל הזמן מתחדשים ו-AI, ותוך כדי אנחנו רואים שהמערכות הציבוריות הן תמיד איזה צעד קצת יותר אחורה, תמיד יש רגולציה ולוקח לתהליכים קצת יותר זמן להיטמע באותן מערכות, ולכן אנחנו רואים זליגה של רופאים גם מהמערכות הציבוריות לשוק הפרטי ולתעשיית ההייטק למשל, דברים שהם יותר רווחיים, יותר באים לכיוון רווחת העובד, וגם לצערנו לחול אפילו, עזיבה של רופאים או הישארות של רופאים בארץ. כן, מעניין באמת לשמוע את זה. אז ממך אני רוצה שנמשיך ונשמע מהזווית של רייצ'ל, יותר מהזווית המערכתית של משרד הבריאות, בעצם כדמות שאולי מנסה לסגור את הפערים הקיימים האלו, שמכירה כמובן מהזווית שלך את העזיבה ואת המצב, והייתי רוצה באמת אם תוכלי לספר לנו במקביל להילה, על האתגרים הארגוניים של איך שזה נראה מהעיניים של הממשלה, גם על המגבלות שיש אולי לכם ועל הצורך באיזון גם בין כמות לאיכות של ההון האנושי. אוקיי, אז האמת היא שאני חושבת שהולכים לעלות היום הרבה מאוד נושאים של אתגרים של המגזר הציבורי, ודווקא הייתי מאחלת לעצמנו שיהיה לנו איזשהו שיח על בעיות מבניות ובעיות שורש באירוע הזה, ודווקא מהבחינה הזאת אני רוצה דווקא להצביע על מערכת הבריאות כמערכת ייחודית. מערכת שבה, שקודם כל אני חושבת מבחינת מבחני המציאות, אז גם בקורונה וגם במלחמה מערכת הבריאות בלטה לטובה. אגב, אם תשאלו את הסיבה המרכזית לזה, אז אני אגיד שזו הסיבה. זאת אומרת, בסוף יש לנו כוח הון אנושי פנומנלי באיכות שלו במערכת הבריאות, אבל אני חושבת שמבחינת מאפיינים מבניים צריך לשים לב גם לאיזושהי ייחודיות. עכשיו אני אחלק את הבעיות לשתי בעיות, אוקיי? צריך כדי למסגר רגע את הדיון. יש בעיות בעולם הפרטני ובעיות בעולם המערכתי. בעיות בעולם הפרטני
יש ותמיד יהיו, אנחנו מדברים על עובדים שאומרים אני לא מרוויח מספיק, השכר שלי לא מספיק מדויק, התנאי העבודה שלי לא מספיק טובים, אם זה היה כך וכך הייתי מצליח יותר, היינו משאירים יותר אנשים בציבורי ולא בהייטק, למרות שגם בהייטק צריך אנשים, והייתי יכול לעשות יותר עם מה שנותנים לי, אבל אלו בעיות פרטניות שהן חשובות וצריך לפתור אותן, אבל הן בעיות של הפרט. לעומת זאת יש בעיות מבניות ואנחנו צריכים להבחין ביניהן. הבעיות המבניות הן קשורות לבעיות פרט. כשיש יותר מדי בעיות פרט, כשבעיות הפרט הן כבר חורגות מהחיכוך הכלכלי הרגיל, בוא נגיד ככה, אז אנחנו רואים בעיות מבניות. בעיות מבניות הן בעיות שבהן כוח אדם עוזב ממש, או כוח אדם הוא לא מספיק איכותי כדי למלא את הצרכים, וזה כבר לא הופכת להיות בעיה של הפרט, אלא זה הופך להיות הבעיה של הציבור. אנחנו רואים את הציבור מקבל, הצרכים שלו לא מתמלאים, המערכת נכשלת לתת את המענה הציבורי שהיא נדרשת לתת לו. ובהקשר הזה, ואנחנו רואים את זה הרבה, אנחנו רואים את זה במערכת הממשל המרכזי, אם היא דיברה על זה, אני סופר מתחברת לזה, ואנחנו רואים את זה בחינוך, גם פה אנשים דיברו לפניי וזה קיים מאוד, ודווקא מערכת הבריאות מהבחינה הזאת היא לא כזאת. ופה אני רוצה רגע לציין למה לדעתי היא לא כזאת, ואולי בעולם לייצר פתרונות ומחשבות הלאה על פתרונות עם הדוברים שאני יהיו אחריי, אז גם להסביר אולי מה אפשר לקחת מהמערכת הזאת. אז אני חושבת שיש פה שני מאפיינים שאני אתעכב עליהם בדקה כל אחד. הראשון זה האיזון הנכון בין פרטי לציבורי, והשני זה העולם של מצוינות. אז בעולם של הפרטי והציבורי צריך להגיד ככה על מערכת הבריאות. מערכת הבריאות יש בה איזון מאוד מדויק ונכון, לא מספיק טוב, אבל נכון יחסית, בין כללי משחק ציבוריים וכללי משחק פרטיים. בעולם של כללי המשחק הציבוריים אנחנו מדברים על מערכת מאוד מרוסנת, אוקיי? יש בה השכר מרוסן, זאת אומרת השכר נקבע בהסכמים קיבוציים ונקבע מלמעלה, צריך רישיון בשביל לעבוד במערכת הבריאות, יש ריסון של מחירים ויש ריסון של כללי משחק של העסקה, אבל בגדול זה מה ששומר את המערכת הציבורית, זה מה ששומר על העלויות של השירות הציבורי שניתנים, וזה מאוד חשוב לעשות את הריסון הזה. אבל מצד שני, הגופים שמתפקדים בתוך מערכת הבריאות, קופות החולים ובתי החולים, במידה רבה הם מתפקדים בכללי משחק של השוק הפרטי. וזה קריטי. במערכת הבריאות ביחס למערכת הציבורית האחרת, חינוך, ממשלה מרכזית, ממשלה מקומית, יש הרבה יותר גמישות ניהולית למערכת הזאת. קופות החולים הם יודעות לתת הרבה יותר חוזים אישיים, הרבה יותר להעסיק אנשים באופן עצמאי, הרבה יותר לאפשר לעובדים שלהם לגשר בין עבודה פרטית לעבודה ציבורית. גם בתי חולים יודעים לעשות את זה, לפעמים פחות, לפעמים יותר, אבל יש את המקום הזה של תאגידים. עכשיו, בגלל שלשטח יש את החופש הזה, אז הוא יודע להבדיל, בעצם לייצר בדיוק את המקום הזה שאנחנו עוברים מבעיות פרטיות לבעיות מערכתיות. למשל, אם במקומות מסוימים הקופה מזהה שהעובדים שלה עוזבים, אין מספיק עובדים, יש הרבה מקומות כאלה, כן? אז היא יודעת להציע חוזים אישיים, והיא יודעת להציע שכר יותר גבוה במקומות שצריך, ובמקומות שאין את הבעיה הזאת, למרות שיש תלונות, אז היא יודעת גם לרסן. וזה תכונה סופר חשובה של מערכת הבריאות שאנחנו חייבים לייצר גם בשאר המערכות, מקומות שבהם טלנטים או אנשים חזקים שרוצים לעזוב אחרת יכולים להישאר במערכת באמצעות הגמישות הזאת. אז זה הדבר הראשון. הדבר השני זה הסיפור של המצוינות, ופה אנחנו נכנסים גם למעורבות של גורמים פוליטיים כן או לא. המצוינות במערכת הבריאות היא משהו שהוא מגדלור במערכת באופן רחב. אנשים רק כדי להתקבל לבית ספר לרפואה צריכים לעמוד בסטנדרטים מקצועיים סופר גבוהים כדי לסיים את זה ולהפוך להיות חוקרים ומנהלים במערכת. המצוינות היא תמיד נר לרגליה. זה לא בכל מקום, יש לנו מספיק בעיות שאפשר לדבר עליהן ביותר מ3 דקות. אני לא אתמם ואגיד שהמערכת הזאת מושלמת, רחוק מזה, אבל ככלל אנחנו שומרים על רמה מאוד מאוד גבוהה, והרבה פעמים כשיש התלבטות גם על השפעות פוליטיות,
המצוינות תמיד מנצחת. במערכת הבריאות יש הרבה כוח למערכת הפוליטית, וזה טוב שכך. זאת אומרת, בסוף, כמו שהחוקר מקנדה אמר, אנחנו צריכים שהמערכת הפוליטית תדע לנווט את קבלת ההחלטות. אבל לעולם, עד היום, בשנותיי במערכת הבריאות, לא ראיתי מצב שבו שיקול פוליטי מנצח שיקול של מצוינות. וזה משהו שאנשים, שכוח האדם שלנו יודע להחזיק חזק ולא לתת לזה לברוח. אז מהמקום הזה, אם יש שתי עצות לשאר המגזרים, ריסון ממוקד ברמת המקרו, והרבה הרבה יותר גמישות ניהולית ברמת המיקרו, ולשמור על המצוינות מעל הכל. תודה רייצ'ל. אז מהממשלה אני רוצה לעבור למקום של הרשות המקומית ולשמוע מיעל גבאי. אחד האתגרים הגדולים ביותר, כמו שאמרתי, שיש במערכת הרווחה הוא הקושי באיוש של תקנים של עובדים סוציאליים. שיעור התקנים הריקים היום בממוצע הוא 18%, ברשויות של סוציו-אקונומי נמוך זה אפילו שיעורים גבוהים יותר. וירושלים דווקא מדורגת בדירוג חברתי-כלכלי שהוא נמוך, ועדיין היא מאוד מאוד חריגה בהצלחה של כן איוש של התקנים. אתם עומדים רק על 10% לעומת 18 ממוצע ארצי. ונורא היה מעניין לשמוע באמת מהזווית שלך, מה אפשר לעשות ברמה המקומית, דווקא אולי כסיפור הצלחה, איך מתמרצים עובדים, איך באמת מצליחים כן למשוך אותם למקצוע הזה, ומה ניתן לעשות כשאולי לא תמיד יש איזשהו פתרון שמגיע מלמעלה ברמה המקומית. אכן זה אחד הנושאים הכי משמעותיים וקריטיים, ואני יכולה להגיד שהיום בראש תוכנית העבודה שלנו זה הסיפור של ההון האנושי. משאבים לשירותים יש, אנחנו רק צריכים עובדים איכותיים וטובים פשוט למלא את הייעוד שלנו. אז אני אגיד קצת נתונים, והנתון שאת אמרת באמת לגבי ממוצע ארצי הוא נכון. בירושלים אפילו אנחנו ממש בדקתי את זה נכון לימים האחרונים, אנחנו אפילו בממוצע טוב יותר מבחינת שיעור איוש. אבל זה משהו שהוא, אנחנו לא נחים על זרי הדפנה במובן הזה, כי זה יכול מחר להתהפך עלינו. אז גם צריך להתייחס לדבר הזה. אז קצת כמה מילים על ירושלים. כולם יודעים, עיר שחצתה כבר את מיליון התושבים, עיר בסוציו-אקונומי 2 עם שתי אוכלוסיות בשיעור עוני מאוד מאוד נמוך, שמוריד ככה את העיר. השירות שאנחנו נותנים הוא רב מגזרי, מאוד מורכב. השירות שלנו מבוזר ממש בכל שכונות העיר, עם יחידות מקצועיות רבות, יחידות מטה. יש לנו כ-1,200 עובדים בשירות ישיר, ועוד הרבה מאוד שירותים שאנחנו בקניית שירות ומכרזים אנחנו ככה מוצאים לפועל. אני חושבת שדווקא בגלל הגודל שיש לו קושי, כי זה באמת מערכת מאוד מורכבת לנהל, מצד שני הגודל והיכולת שלנו כאגף שהוא מאוד מאוד מיינדד למידע ונתונים, וכל היום אנחנו מנטרים את מה שקורה אצלנו. הדבר ראשון, אנחנו ראינו את הסיפור הזה של הבעיה בכוח אדם עוד לפני הקורונה. כלומר, כבר אז ראינו מקצועות שהם במחסור, והיום כל מקצוע עבודה סוציאלית הוא מקצוע מחסור, וראינו התמחויות שהן בעייתיות, וכששאלתי קולגות מרשויות יותר קטנות, וכל הרשויות הן יותר קטנות, לא ידעו על מה אני מדברת. ברבות הימים כולם כבר באותה בעיה, אבל אנחנו כבר התחלנו למצוא פתרונות, כי אנחנו כבר הבנו שיש לנו בעיה. אז אני רוצה להגיד ככה נתונים שאנחנו אספנו בשנים האחרונות. דבר ראשון, יש לי כל שנה 150 עובדים שמתחלפים, כשזה סטנדרט כאילו, לכאורה זה 150 עובדים, אנחנו פה מדברים על עשרות אלפי עובדים בכלל במערכות, אבל זה הרבה מאוד לארגון ש150 עובדים כל שנה מתחלפים. אנחנו ראינו שהזמן שעובד חדש, הזמן שהוא נשאר במערכת, 50% מהם פחות מ3 שנים. כלומר, גם התחלופה הופכת להיות מאוד מהירה, וזה נכון שזה דור ה-Z והכל בסדר, אבל זה למערכות לוקח זמן להטמיע עובדים, לקלוט עובדים, להכשיר. יש פה פחת מאוד משמעותי למה שקורה במערכות, והרבה עיסוק בגיוס. והדבר שהכי הדאיג אותנו,
כשאנחנו מסתכלים כללית על כל כוח האדם שיש לנו, אנחנו רואים שבשנת 2020 ממוצע שהות של עובד במערכת היה כמעט 9 שנים, אנחנו בשנה האחרונה עומדים על 5.3 שנים. זה מה זה ירידה דרמטית, מהירה מאוד מאוד, וזה למרות שאנחנו כל היום מתעסקים בזה. אז כל הדברים האלה מראים כמה שהתופעה חמורה, וזאת ברשות שמסוגלת איכשהו להתמודד עם הדבר הזה. עכשיו, מה אנחנו עושים? דבר ראשון, זה הדבר הכי משמעותי שאנחנו עושים, אני אמרתי את זה כבר, אנחנו עשינו גם סקרים בקרב עוזבים. למה אתם עוזבים? מה הבעיה? אז דבר ראשון, תנאים פיזיים. דבר שני, המון עיסוק בירוקרטיה, המון עבודה מנהלית בקרב העובדים הסוציאליים, והם רוצים לעסוק בטיפול, הם לא רוצים למלא טפסים ולהתעסק במנהלות וטלפונים וקביעת פגישות ודברים כאלה. רוצים יותר הכשרות, יותר הדרכות, יותר להתמקצע. אלה הדברים ככה משמעותיים. אנחנו למעשה יצרנו, נעשה ככה את זה ממש קצר וממש ככל שתרצו אני אשמח להרחיב אם יהיה זמן, יצרנו תוכנית עבודה שמתבססת על מספר צירים. ציר אחד זה צמיחה מקצועית וניהולית של המנהלים והעובדים. אנחנו משקיעים באמת, הפכנו להיות ממש, פתחנו אצלנו ממש יחידה שעוסקת בהכשרות ובהדרכות ויוזמות של עובדים, וממש אנחנו פשוט עובדים בזה, נותנים פה מערך הכשרות אדיר, ועובדים צורכים את זה, גם כי היום הסכם השכר החדש לעובדים הסוציאליים אומר ככל שיש לך יותר הכשרה ואתה צובר קורסים, השכר שלך יגדל. אז זה in-house, אנחנו עושים את זה בפנים, העובדים, זה על חשבון שעות העבודה, ההתמחויות שמעניינות אותם, הם גם צוברים נקודות וזה ממש ממש win-win. אנחנו משקיעים בכל המבנים הפיזיים, אנחנו עשינו שדרוג ב8 שנים האחרונות, הפכנו את אגף הרווחה מקצה לקצה מבחינת המקום בו העובדים משרתים, התנאים הפיזיים, כל ככה הסביבה שלהם. אנחנו עוסקים במערך גיוס מקצועי, אנחנו דובר פה על כלים של שוק פרטי, אז אנחנו אומרים יופי, כל המנהלים שלנו מגייסים עובדים, אבל זה לא המקצוע שלהם, אנחנו רוצים שזה יהיה, זה ידוע שבשוק הפרטי יש מגייסים, יש יחידות מקצועיות שעוסקות בזה, אז אנחנו אצלנו משפרים את מערך הגיוס, מנהלים את מאגר המשרות והעובדים והמועמדים, כך שגם באגף כל כך גדול, אם ביחידה מסוימת מישהו רוצה לעזוב, אז אני לא אנסה להשאיר אותו אצלי ואני אתקע שם, אלא אני אגיד לו יאללה בוא תלך באזור הזה, יש משרה פנויה ממש מתאימה לך. כלומר אנחנו רוצים להיות מאוד פרואקטיביים גם בניוד הפנימי, ובשימור העובדים. אנחנו עוסקים גם בשיפור שכר, אנחנו נותנים אמצעים של, אנחנו רוצים שיהיו לנו הרבה עובדים במערך הכוננות, יצרנו, העירייה נתנה לנו תקציבים מאוד משמעותיים, ואנחנו למעשה אומרים לעובד, אתה תעשה כוננות, אתה תקבל שדרוג בשכר. כל מיני אמצעים כאלה שמשמעותיים. אני אגיד דבר אחרון, האקוסיסטם, הסיפור של התרבות הארגונית. אנחנו מעבירים לעובדים מסרים, אתם הדבר הכי חשוב לנו, אנחנו לא, אין לנו כלי צמא לכבישים, אנחנו לא אוספים השפעה, אנחנו לא עושים דברים אחרים, כוח האדם זה הדבר הכי משמעותי, אנחנו מעריכים אתכם, אנחנו מוכירים, אנחנו יוצרים הערכה שנתית כל הזמן, אנחנו מייצרים מסלולי קריירה, אנחנו כל הזמן מפמפמים, אנחנו יוצרים המון מפגשים, עשינו רק השבוע אירוע הוקרה לכל עובדי האגף, 1,000 איש בתיאטרון ירושלים, ממש דבר, העירייה שמה שם הרבה כסף, אבל אנחנו אומרים לעובדים, אנחנו מעריכים את ערך המצטיינות, אנחנו עשינו שם טקס מצטיינים, אנחנו מפנקים ואנחנו מוכירים ואנחנו מעריכים, ואנשים יצאו מהיום הזה, זה לא יום אחד, זה סדרה של מפגשים, ואומרים אנחנו גאים להיות שייכים לארגון שרואה את העובדים ומעריך אותם ונותן להם. והסיפור של לבנות את ההשתייכות הארגונית זה אחד הדברים הכי משמעותיים, בפרט במקצועות הטיפוליים, שאנשים רוצים את ההשתייכות לצוות, לניהול, לעובדים. אז אני חושבת שזה אוסף של צירים שמאוד מאוד משמעותיים כדי להשאיר עובדים, לשמר וגם לגייס חדשים. תודה רבה.
אז אחרי ששמענו באמת מהממשלה, מהרשות המקומית, אני רוצה לעבור ולשמוע מהצד של העמותות, ואני אשמח להתחיל איתך אייל. אתה ניהלת במשך שנים את הכשרת המורים במערכת החינוך, אז כמי שמכיר גם את המערכת חינוך מבפנים, וגם כיום פועל בשביל לשפר ולייעל את המערכת מבחוץ, הייתי רוצה שתשפוך לנו קצת אור על המשבר מההיכרות שלך משני הכובעים. מה הנקודות המרכזיות לדעתך שהביאו למצב שאנחנו נמצאים בו היום? אוקיי, אז גם מצטרף לתודות על ההזמנה. זה סיפור נורא ארוך, מלא עיתונים, מלא כותרות, ננסה לעשות זאת ממש בקצרה. אני גם מודע לפרסומים של מרכז טאו, ונחום ואני, יש לנו לא מעט שעות בוויכוחים וניסיונות התבוננויות על המצב של מחסור במורים. בשורה התחתונה בוא נגיד שאנחנו לא מצליחים למלא את הצורך כרגע של המערכת, ממש לא. אנחנו המדינה עם הילודה הכי גבוהה בעולם המערבי. המקצוע הזה נמצא במשבר ברמה העולמית, מכיוון שהעולם הטכנולוגי מאיים על סמכותו של המורה פעם אחת, והעולם התעסוקתי, האופן שבו מועסקים מורים, ככה שהם צריכים להגיע ב7:30 לבית ספר, מאיים על הגמישות התעסוקתית שהדור החדש מבקש ורוצה. מהבחינה הזאת העולם נמצא, יש משבר מורים בכל העולם כמעט, ובישראל הוא גדול יותר כי אנחנו מכניסים 12,000 מורים בשנה, זאת אומרת זה עדיין המקצוע השני שהכי הרבה באים ללמוד אותו, אחרי הנדסה, אבל לעומת הצורך המאוד מאוד גדול, בגלל הילודה המאוד גבוהה, אז בישראל הקושי הוא גדול. אנחנו גם מנהלים 4 מערכות חינוך בפועל, אין מחסור במגזר הערבי, אין מחסור במגזר החרדי, ואין לנו תנועה, זה לא כמו האפרו-אמריקנים בארצות הברית, וגם לא כמו מערכת הבריאות, שהצליחה לשבור את התנועה בין המגזרים. אצלנו חינוך הוא בכל זאת עניין זהותי, עניין לוקלי, אנחנו גרים במקומות אחרים, לכן עם כל הניסיונות שלנו, ועשינו המון ניסיונות, יש היום 2,500 מורים ערבים בבתי ספר יהודים, זה טיפה בים. אז כמות המורים גדלה פי 3 יותר מכמות התלמידים, אם מסתכלים על העשור האחרון, וזה בגלל הרצון לעשות כיתות יותר קטנות, ולכן מכל הדברים האלה נוצרה מצוקה מאוד מאוד גדולה. הדבר הנוסף שפה כן אפשר לעשות שינוי, כי זה אלה נתונים שקיימים, כדי למשוך אנשים יותר איכותיים, הוא בעצם לעשות מהלך דרמטי שלא נעשה עד היום, והוא ממש נוגע למה שנאמר פה בעיריית ירושלים, והוא לאפשר בעצם לרשויות להיכנס בצורה הרבה יותר אפקטיבית. היום יש לנו בעצם 2 אופני העסקה. לידה עד 3 ותיכונים, העסקה היא לא על ידי המדינה, קצת דומה למערכת הבריאות מהבחינה הזאת, שיש קופות חולים, ברוב המערכות, אני יודע שיש גם על ידי המדינה ישיר, אבל ברוב המקומות בסוף יש תחרות בין מכבי לכללית, גם על האופן שבו הם מטפלים בעובדים שלהם. במערכת החינוך, כל הגננות וכל המורים בבתי הספר היסודיים וחטיבות ביניים, מועסקים על ידי המדינה. זה מודל שהיה נכון לפני, עם הקמת המדינה, כשהמערכת הייתה קטנה פי 31. היא בעצם לא מתאימה יותר היום. אין יכולת לייצר מהלך מדיניותי שמתאים למורכבות של המערכת על כל אזוריה. וברגע שנותנים בעצם לרשויות המקומיות לתת את המענים הלוקליים, בעצם לעשות ביזוריות משמעותית, היכולת שלהם היא גדולה. אני אתן דוגמה, אני מלווה היום גם את מטה אשר בין השאר בחזרה הביתה ובכל ההתרוממות שלהם, מאוד מאוד קשה, אין שם אוניברסיטה בדרך, נגיד שם אין מדריכים בכלל. ממש בדרך לפה, בהליכה לפה, בכניסה, התקשרה אליי המנהלת של הבלתי פורמלי והצליחה לספר לי שזה מהלך שעשינו שם, הצליח להביא עוד 10 מדריכים. אני סתם נותן דוגמה קטנטנה בין הדברים, אבל היא ניסתה למצוא את המענים המקומיים שהיא יכולה, ובגלל שבחינוך הבלתי פורמלי יש לה את הסמכות לעשות את זה, אז היא מצליחה. לכן אני חושב שהסיפור הזה שהמורים המועסקים על ידי המדינה הוא דרמה מאוד גדולה. הסוגיה השנייה הוא כמה אנחנו מצליחים לאפשר גמישות בהעסקה. גם היום אין, הסכמי השכר כמעט לא גמישים. אתה צריך ללמד ככה וככה שעות בכיתה גדולה, ככה וככה שעות בכיתה קטנה. למה? יש אנשים שיכולים להחזיק קהל של 100 אנשים, ויש מורים אחרים שהם מעולים בפרטני ויוצרים קסמים. אנחנו בעצם צריכים לאפשר הרבה יותר גמישויות,
העסקה מבוזרת, ואולי הדבר האחרון שככה חשוב להגיד, זה הציפיות של הציבור מהמורים. כל האנשים שבאים להוראה, באים בשביל להיות משמעותיים לילדים. עוד לא פגשתי אף סטודנט להוראה אחד שמגיע כי הוא רוצה ללמד שברים, זה החלום שלו ללמד שברים, זה כאילו... אנשים רוצים לבוא וללמד, להיות משמעותיים, דרך איזשהו תחום דעת. וכשאנחנו מצפים מהם להיות טכנאי הוראה ולא אנשי חינוך, אז אנחנו בעצם מרחיקים אותם. לכן אם כציבור נשדר שחינוך, משמעות, בוודאי פוסט 7 באוקטובר ובוודאי פוסט מהפכת ה-AI שנכנסת למערכת החינוך, להגיד מחנכים, הם המורים שלנו, שם אנחנו מצפים לעשות את זה דרך הרשויות, בהסכמי שכר הרבה יותר גמישים, אני חושב שזה יכול להיות מענה טוב. מתייחס לממלכתי, לממלכתי דתי, בסדר. לא, ממלכתי דתי הוא... מה שאמרתי בסוף. כן, אפשר אפילו ללמוד, אם אני ככה מתייחס לזה, בממלכתי דתי יש מחסור פחות, ממש בגלל שהציפייה מהרמה השליחותית שהם יוצאים לתוך הדבר הזה, גם האיכות שלהם יותר גבוהה, מבחינת קריטריונים של פסיכומטרי ובגרות, ובאמת אנשים פונים יותר להוראה כי הם מרגישים את השליחות הזאת, היא חברה שלמה שמאחוריהם דוחפת אותם, ותפקיד בית הספר הוא לא רק מתמטיקה ואנגלית, אני קצת מקצין אבל רק קצת, אלא זהות ומשמעות לחיים, ולכן זה. אנחנו ניתן עוד זמן לשאלות בסוף. אנחנו נמשיך עם עומר ויינברג. ארגון תשתית פועל להפוך את המערכות הציבוריות ליותר רלוונטיות, נגישות, אפקטיביות. איפה אתה רואה את נקודת התורפה העיקרית של המערכות הציבוריות בישראל היום, בכל מה שנוגע לשימור וגיוס של עובדים, ואיזה חסמים מבניים שאולי לא מתאימים לעולם התעסוקה הנוכחי אתה מזהה היום? טוב, אז שאלת לחסמים מבניים בכניסה ושימור עובדים בשירות הציבורי. כמה זמן יש לנו? אני אסתר ב5 דקות. אז אני אגיד, הקשבתי ברוב קשב גם לדוברים שהוא לפניי ולנציב, ורשמתי לי נקודות כדי שלא לחזור על דברים, כי יש לא מעט חסמים מבניים ובתוך האירוע. אז בחרתי ככה איזה 2 שאני חושב שרלוונטי ככה באלימינציה אחרי מה שנאמר. אני רוצה לספר אולי 2 סיפורים שמדגימים את זה. נאמרה יושב ראש בהתחלה לעשות מדיניות על בסיס נתונים. אז אני אולי אשמח ככה להשתמש בכמה נתונים, אבל אני אגיד מה אני לא אדבר קודם. אני לא רוצה לדבר על שכר. תמיד אומרים בוא תפתור את השכר, תעלה מישהו פה דיבר, תעלה שכר והכל יהיה בסדר. הרבה פעמים לא יודעים שהשכר במגזר הציבורי, ההשקעה שלנו בכוח אדם במגזר הציבורי בישראל, הוא גבוה מכמה שיש בממוצע ב-OECD. ישראל רבע מתקציב המדינה הולך לכוח אדם במגזר הציבורי. 25%, ב-OECD הממוצע זה 22%. כלומר אנחנו משקיעים יותר באנשים. עכשיו יש לנו הטיה בגלל מערכת הביטחון. עכשיו בוא נגיד אנחנו בערך אותו דבר, בסדר לצורך העניין. צריך לשאול את השאלה, אנחנו משקיעים בכוח אדם, כמו ב-OECD, האם אנחנו מקבלים את אותה תפוקה, נכון? אתה משקיע משהו בכוח אדם, אתה מצפה לקבל תפוקה זה, אז כל אחד יכול להגיד בעצמו, בחוויה שלו כאזרח אולי, אם התפוקה של המגזר הציבורי אותו דבר או יותר, דרך אגב, מערכת הבריאות באמת בתפוקה מאוד מאוד גבוהה נחשבת, באמת מגדלור עולמי, אבל התשובה היא שהפריון של המגזר הציבורי בישראל הוא נמוך ב-18% מה-OECD, כלומר אנחנו משלמים X ומקבלים בערך 20% פחות בתפוקה. אז האירוע פה הוא לא שכר, יכול להיות שהוא חלוקה מחדש של שכר. כלומר, יכול להיות שבתוך הדברים צריך לדבר יותר על דרי כניסה. היה פרופסור שרון גלעד הוצא לו מזמן מחקר מאוד מעניין, שאמרה אם נעלה לצעירים ב-500 שקל זה מעלה בעשרות אחוזים. כלומר, שינויים לא דרמטיים. מדברים כאילו לשנות שכר וכן, זה לא האירוע. בדרך כלל יש מקומות במגזר הציבורי שהשכר לא רע בכלל, צריך להגיד את האמת. הבעיה היא בדרי כניסה. אבל אני רוצה לדבר על חסמים מבניים, לדבר שנייה קודם כל אולי על כניסה. אני אספר 2 סיפורים. סיפור אחד קרה לי בסבב מילואים האחרון. סבב, עשיתי בשנתיים האחרונות בערך 350 ימי מילואים. אני לוחם ברצועה רוב הזמן, והחבר'ה שיודעים יש בדיחה קבועה בפלוגה, שתמיד שואלים אותי, מתייעצים איתי מה לעשות, אני אומר לכו למגזר הציבורי. ואחד החבר'ה, בחור נהדר, כאילו יחסית מהבוגרים בפלוגה, סיים עכשיו להיות מנהל בית ספר 6 שנים, חשב איתי קדימה מה לעשות, אמרתי לו מגזר ציבורי, אמר לי נהדר, ישבנו עם הטלפון, באחד הימים שהיינו בארץ, ואמרנו בוא ניכנס לאתר הנציבות נחפש, לא יודע אם מישהו יצא בזמן האחרון, אבל האתר נציבות לא עובד בפלאפון.
אוקיי, טוב, אמרתי לו, טוב, בסדר, נשב על זה ביום אחר, ישבנו ביום אחר, נכנסנו למחשב, נכנסנו לאתר של הנציבות, ואז הוא מסתכל, אמרתי לו, טוב, תתחיל לחפש קצת לפי דברים שנראים לך מעניינים. הוא אומר לי, מה זה דרגה 41, 43, מה זה ראש ענף? זה נשמע מגניב, אני רוצה להיות ראש ענף. הרבה מילים שלא ברורות לאדם הממוצע. אז אני אגיד שנייה, זה סימפטום, כאילו אפשר לדבר הרבה בעיות מבניות, תמרוץ וכדומה, אבל אני אגיד שנייה, זה סימפטום שמדבר מי הלקוח של מי. כלומר, אני בסוף כמועמד, האם אני צריך לשרת את המערכת ולהנפיק לה מערכות ודברים ולמלא טפסים עד שיש לי זכות להגיש מועמדות, או שהמערכת צריכה לרדוף אחריי ולדבר איתי כשצריך וכדומה, לתת לי את היכולת. וזו תפיסה, זה לפני המבני, זה התפיסה השורשית בכלל, של להגיד שנייה, אנחנו רוצים שאנשים יגיעו אלינו, ונאמר פה דרך אגב דוגמאות נהדרות, שמתעסקים בהון האנושי, עושים בצורה אקטיבית איך אני מביא ואני חושב את הדבר הזה, וזה צריך לבוא לידי ביטוי גם במערכות שלנו. אז אני אגיד, זה דוגמה, זה מעורר גם מכרזים שלא כתוב כמה השכר, או אפילו טווח שכר, תמיד יש איזה טווח שכר. אני לא יכול למצוא משרות של השירות הציבורי ב-all jobs, ב-Jobify, בכל מקומות, זה לא נמצא, כלומר אין ממשק. כלומר זה מאוד, צריך כזה להתאמץ מאוד מאוד מאוד. אני אגיד שאני תמיד מדברים על תהליך של כמה זמן, כמה חודשים וכדומה, זה נכון, הג'וינט עושים פה תהליך מדהים, אני אגיד בנושא הזה, אבל אני אגיד גם בלי זה, יש מקומות שהתהליך אפילו סביר, אני אגיד גם כעמותה שאני גמיש לגמרי, יש מקומות שלוקח לי חודשיים, 3, 4 למצוא איש צוות, זה בסדר, כאילו תהליך, אבל משהו בסאבטקסט שאומרים לך שאתה מרגיש בתהליך, שאתה ממלא עשרות טפסים, ומאוד קשה, ולא גמיש ולא זה אומר לך בסאבטקסט, אם ככה בשביל להתקבל לעבודה, איך נראית העבודה עצמה. אז אני אגיד שנייה, זה סיפור אחד בכלל בכניסה שאיזשהו חסם, אני אגיד, בין מבני לתודעתי. והחסם השני, הסיפור השני שאני רוצה להביא פה על חסם בהקשר הזה, סיפור על לשעבר, אפילו נמצא פה באולם, שהיה לא מעט שנים בשירות המדינה, בחור מאוד מאוד רציני, אולי כמה מכם זה קרה להם, ובתחילת המלחמה הוא אמר אני רוצה להתנדב ולעזור. אני בא בהתנדבות, אל תשלמו לי לא כלום, בא למשרד שלו שסיים לו מזמן, בוא, אני בא בשבילכם, תגידו לי מה, אני אפתח את המחשב בבוקר ואני אכתוב מדיניות, נעשה מה שצריך. אמרו לו, וואי, נהדר, נשמח, אנחנו בעומס מטורף, טוב, בואו, אנחנו בודקים אצלנו בהון אנושי, חזר כמה ימים, אנחנו בודקים, תקן מתנדב, זה מכרז, עזבו, לא כסף, לא כלום, אני רק בא, אישור כניסה, ככה עבר שבוע ועוד שבוע, אחרי 3 חודשים אמר להם, טוב, אני אמצא איפה להתנדב. עכשיו, המודלים של כניסה ותעסוקה גמישה, דיבר על זה גם הפרופסור מקנדה, תעסוקה גמישה של איך נכנסים מודלים של כניסה לעזור, אנחנו בסוף מכשירים אנשים שהיו, אמי סיפרה מעל 20 שנה בשירות המדינה, אנשים פה, יש פה אנשים שהיו מעל עשור, זה ידע עצום שאנחנו לא מנצלים אותו. עכשיו, יש כבר מודלים קיימים, הצבא הוא נהדר, טייסים, הכשירו אותם, פעמים יום בשבוע, לא משנה מה הם ומי הם, יום בשבוע הם הכשירים לצבא, ההון האנושי נשאר, לוחמים, מודיעין, לא משנה מה, הצבא ממשיך להשתמש בהון האנושי, אז אנשים יכולים להיות בפירמות העורכי דין הכי טובות בעולם, אבל הם באים פעם בשנה להיות במודיעין, לא יודע מה, וראינו במלחמה האחרונה כמה הממשק הזה והחיבור הזה עם עוד עולמות, עם המגזר הפרטי, עם החברה האזרחית, מייצרת פתרונות, וזה קורה דרך אגב נהדר במערכת הבריאות. אני חושב שזה אחת הסיבות, כמו שרייצ'ל אמרה, למה המערכת הבריאות כך מוצלחת, כי יש לה חיכוך מתמיד. אני מאוד בעד, דרך אגב, שעובדי מדינה יצאו ויחזרו, הבעיה שמי שיוצא יודע שהוא לא יחזור, כי מאוד קשה לחזור, הוא צריך להתחיל מההתחלה. אז צריך לראות איך אנחנו מוצאים פתרונות לאירוע הזה של לעשות מילואים בשירות הציבורי, לעשות מודלים תעסוקה שונים. אז אני אגיד, אני חושב שזה אירוע מבני שני שאנחנו צריכים לדבר עליו, ואני אגיד ממש מילה על שימור עובדים בהקשר הזה. אנחנו, אחד המחקרים שאנחנו עושים עכשיו, זה על שימור עובדים בשירות המדינה. ואנחנו מראיינים המון עובדי מדינה שסיימו, והמון חבר'ה בתוך המערכת. שואלים אותם, למה עזבתם, או אם אתה חושב לעזוב, מה הסיבות שנשאר, וגידו משהו מאוד מעניין, יש לו גם תימוכין בספרות המחקרית בעולם. יש כמה סיבות למה אנשים עוזבים. הראשון, אני יכול לעשות פה כזה קוויז, כזה למה, אבל תחשבו שנייה בראש למה עזבתם מקום עבודה. הסיבה הראשונה, המנהל. מישהו שהמנהל שלו לא מספיק טוב, יותר טוב ופחות טוב. כלומר, כשאתה מנהל לו טוב, רואים את זה דרך כלל מאוד מהר, מנהל לו טוב במנכ"ל, סמנכ"ל, מנהל אגף, האגפים מתרוקנים תוך תקופה מסוימת. 1 מנהל, 2, הערכה וההשפעה, בסדר, הם מתמודדים כזה המקום שני שלישי, והרביעי זה השכר. אני אגיד, איפה אנחנו רואים שכר? תמיד אומרים עובדי מדינה כזה, נכון? עצלנים, שכר, לא עובדים, רוצים, זה לא נכון. ראינו בקורונה, סליחה, לא בקורונה, שהיה לא היה תקציב מדינה, הממשלה לא תפקדה, ואנשים שרצו לעבוד,
עזבו את שירות המדינה, כי אמרו, אני רוצה לעשות משהו, אני לא רוצה כל היום סתם לחכות שיהיה תקציב מדינה. כלומר, אנשים רוצים לעשות, יש אנשים מדהימים בשירות המדינה, בכלל בכל המגזר הציבורי, והם רוצים להשפיע ורוצים להעריך. והרבה פעמים אנשים נכנסים ולא תמיד יודעים, אין להם אופק קריירה. איפה אני עוד 3 שנים, איפה אני עוד 5 שנים, איפה אני עוד 10 שנים, איפה אני יכול לעשות ניוד. כלומר, מישהו שיסתכל על הקריירה שלי, בסדר, גם פה אני אקח דוגמה מהצבא, כי הוא באמת נהדר בהקשר הזה, אבל יש לו גם תנאים מקלים. אני יודע איפה אני עוד 3 שנים ו5 שנים ו10 שנים, אני יכול להתפתח, וגם איזשהו, גם אם אני לא מתפתח ניהולית, אני יכול להתפתח מקצועית, איזה מודל נגדים כזה, של כאילו, אני יכול להיות באותו תפקיד, אבל אני מתפתח בו, ואני הופך להיות יותר ויותר מקצועי, ואני מכשיר אנשים וכדומה. אז אני אגיד שנייה, זה אולי איזה מילה ברמה המבנית על שימור עובדים, לייצר מנגנוני השפעה לאנשים, זה it's more than everything בהקשר הזה. תודה רבה. אז באמת העלינו פה הרבה דברים, גם הסיפור של הגמישויות והרבה פתרונות, אבל אם הייתם יכולים לבחור צעד אחד שיכול להוביל לשינוי של מצב כוח אדם במגזר הציבורי, מהו? מה נראה לכם הכי קריטי ושכדאי לעשות עכשיו? אז נתחיל לפי הסדר. אז אני באמת הייתי הולך על הנושא שהוא רדיקלי מאוד ביחס למה שקורה היום, והוא צפוי להתקל ולא מעט התנגדות של הסתדרות המורים, אבל אני חושב שהסיפור הוא, וזה לא בשמיים מצד שני, כי עובדה שבתיכונים זה עובד. לאפשר, לעשות ביזור של העסקת המורים לרשויות המקומיות או לרשתות מקצועיות מטעמן, יאפשר בעצם לאורך זמן גמישות, מקצועיות, שלומות של המורה, מה שנקרא well-being, השלומות של המורה, מכיוון שיהיה לו איזשהו מקום שבאמת רואה אותו, ולא שם כאילו משרד החינוך בירושלים אמור לטפל בו, אלא בעצם איזשהו מקום כזה. לדעתי זה פתח לשינוי מאוד מאוד דרמטי שיכול להיות. אני כמובן מסכימה עם העולם של הגמישות, וזה דברים שאנחנו מנסים לעשות, אבל כשחשבתי על השאלה הזאת, אני חושבת התשובה הראשונה שרציתי להגיד, זה לא יכול להיות דבר אחד, זה חייב להיות מספר גורמים שכל הזמן תוכנית עבודה שהיא עוטפת את האירוע הזה, כי הוא אירוע מורכב, כי אחד עוזב את העבודה כי השכר נמוך, והשני כי ההדרכה פחות טובה, והשלישי כי הוא רוצה לעשות טיפול, אני לא יודעת מה. אז אני חושבת שהתשובות הן באמת מורכבות, אבל אני חושבת שאם אנחנו פשוט נבין שאנחנו עכשיו צריכים לעבוד בזה, שזה דבר מרכזי, אנחנו לא יכולים לשים את זה בצד, אנחנו לא יכולים להתעלם מזה, אנחנו צריכים פשוט להיות מושקעים בזה, כל היום לנטר את התופעה, כל היום, אני אתן לכם דוגמה, אני ראיתי שיש לנו 2 מחלקות שלא מצליחות לגייס עובדים, אחת כי היא מאוד פריפריאלית, השנייה כי היה שם מחסור בניהול רציני, פשוט החדנו את 2 המחלקות, זה אירוע קשה, זה לא היה פשוט, אבל היום יש שירות לתושבים. אז אני אומרת, כל הזמן צריך לעסוק בזה. אם אני זוכרת לפני 15 שנה, אני גם הרבה שנים בתוך המערכת, חוץ מחיכוכי לא היה לנו תקן אחד פנוי, אנשים המתינו להיכנס על מילוי מקום. כלומר, אנחנו באמת בעולם אחר, ואז פשוט אף אחד לא יתייחס לסיפור הזה. אנחנו חייבים כל היום להיות על זה. אני אגיד דווקא משהו שהוא לא מבני. אני חושב, אם מסתכלים על... אני אסכים קודם כל לאמירה, זה אף לא דבר אחד. חושבים על טיפינג פוינט. זה אף לא דבר אחד שמדברים על שינוי, אבל אם אני יכול לבחור דבר אחד, זה אתוס. זה התפיסה הציבורית בישראל, על איך מסתכלים על השירות הציבורי. יש מה שאנחנו קוראים לו אפקט פגישת המחזור. מי שפה יצא לו להיות פגישת מחזור של הסטודנטים, של הבית ספר, של הצבא, לא משנה כל אחד איפשהו. יש מקום תמיד מה שקורה, השאלה הראשונה זה מה נשמע, מה איתך, מה אתה עושה? ואתה אומר משהו, אני בתפקיד כך וכך. ואז האדם מולך מגיב, יש לו איזו תגובה, הוא יכול להגיב, וואו, איזה יופי, או אוקיי. הניואנס הזה של איך הוא מגיב, זה משפיע בצורה דרמטית על עולם התעסוקה. כולנו רוצים להיות במקום שאנחנו מוערכים, שאמא שלי מתגאה בי בארוחת שישי, שהילדים שלי אומרים אבא שלי כזה, שהחברה מסתכלת וכיף לי להגיד בפאנל מה אני עושה. זה דבר שהוא מאוד משמעותי על איך מסתכלים על אנשים, ולכן התפיסה על משרתי ציבור ועל השירות הציבורי הוא משפיע בצורה דרמטית על כמה דברים. אחד, על מי רוצה להיכנס. אנחנו רוצים למקום שיש לנו הון סימבולי גבוה והערכה.
2, גם לאנשים שבפנים, על שימור עובדים. אתה רוצה להיות מקום שאתה מתגאה בו בתוך העשייה שלך, שיש לך גאוות יחידה. ואני אגיד 3, הרבה, בשיח היום על שירות ציבורי מדברים בעיקר, ואני חושב שזה לא טעות, אבל אני חושב יש יתר עיסוק במינויים ושחיתות. עכשיו, לא סתם, בסדר? זה באמת, זה כסף ציבורי וכדומה, אבל יש דבר שנקרא באנגליה, it's not done. כלומר, יש איזה אתוס, יש דברים שלא עושים. לכל מערכת יש חורים. בסדר? לא משנה איזה תקנה תעשה, מישהו ימצא, רואה חשבון, עורך דין, ימצא איך להתחפר. ברגע שיש לך אתוס חזק של ממלכתיות, של שליחות, של תפיסה, זה יוצר תפיסה עמוקה, גם של משרת הציבור וגם של החברה כולה, ולכן התפיסת האתוס היא עמוקה. אני רוצה ללכת למשהו נוסף שהוא לרוב לא חושבים עליו. יש פה, אני רואה את האולם ואני מכיר כמה מהאנשים פה, ויכול להיות שיש כמה אנשים כזה אוהבי ממשל כמוני, אפילו כנראה יותר, והיו לא מעט רפורמות בהון האנושי בשירות המדינה ב-40 שנה האחרונות. הכי ידועה הייתה ב-89 של קוברסקי, ואחר כך ב-94 גנור, ו-2013 דיין צור. אנחנו לא טובים ברפורמות בשירות המדינה, לא הצלחנו בצורה משמעותית אף אחת מהן, ועלתה השאלה למה. ומי שפה יצא לו לקרוא את דוח מבקר המדינה, או כמוני גם את הביוגרפיה של הנציב ב-94, עולה נקודה מאוד משמעותית ומעניינת, שזה לא מעניין אף אחד. הדרג הנבחר זה לא מעניין אותו. כלומר, רפורמות מושפעות מעניין ציבורי. כלומר, רואים את זה ממש במחקר בצורה מאוד משמעותית, שבסוף שר צריך להחליט על מה הוא נלחם, או ראש ממשלה, לא משנה מה, והוא נלחם על משהו שזה יביא לו מחיאות כפיים, נכון? קיצרתי, אני לא יודע מה, זמן מכרז לנשק, קיצרתי, עשיתי גיוס חרדים, לא משנה, כל אחד והבייס שלו, אבל אם קיצרתי תהליכי מכרז בשירות המדינה, או כמה מעמדים יש, מה שאני מקים עליי זה את נציבות, הסתדרות, משרד האוצר, כל מיני דברים שונים על כל שינוי שאני עושה, מי ימחא לי כפיים, רק תוך כדי להגיד קיצור זמני מכרז, כבר אז אתה מפייק תוך כדי המשפט. זה לא מעניין אף אחד. וכדי לשפר את המגזר הציבורי, אנחנו חייבים שזה יעניין את הציבור, שעכשיו אמי דיברה על הדוח ביצוע. משר שיש לו דוח ביצוע נמוך, או שהתהליך מיון אצלו מאוד ארוך, בוא נדבר על זה בתקשורת. שהוא ידפוק למחרת אצל המנכ"ל על השולחן, יגיד לו, לא יכול להיות שאנחנו לא מבצעים, לא יכול להיות שלוקח הרבה זמן לגייס, ויתעסק בדבר הזה, אבל את מי זה מעניין? זה לא כל כך מעניין. ולכן אנחנו צריכים פה מהלך שבחינוך אנחנו מטמיעים שיח על שירות ציבורי. אני שהייתי בתיכון, אני משער שעוד חלק מחבריי פה, אז זה בא אלינו מח"ט גולני, גבעתי, נחל כאלה, הסתכלתי, אמרתי יום יבוא, אני רוצה להיות כזה, זה היה הגיבור שלי. אנחנו צריכים שהאנשים שיושבים פה, הם יהיו הגיבורים. שהילדים שלי יראו פה, אני לא גר בירושלים, אבל בירושלים בבית ספר, תבוא מי שמנהל את הרווחה, תגיד, כזה אני רוצה להיות, זה המודל שלי, או במשרד הבריאות יעשו סיור, וזה יהיו הסלפס, או שהתקשורת תתחיל לדבר על כמה חשוב השירות הציבורי. לא טוב, דרך אגב, גם הצבא לא טוב, זה לא כיף, בסדר? זה חשוב. בגלל זה בגיל 18 ילדים רצים ומתאמנים כדי לסחוב נשק ויהיה להם סיכוי למות. זה לא כי זה כיף, כי זה חשוב. אנחנו צריכים לדבר על זה שזה חשוב. אז אני אגיד קודם כל על הממשל ציבורי, שאני חלק ממנו, בסוף אני עובד במשרד הבריאות, אז אני אגיד גם על זה, ואז דקה על המערכת הבריאות עצמה. בעולם השירות הציבורי, באמת רבים מכם עבדו בו, כמעט, אני לא אגיד סיוט לעבוד פה, אבל כמעט בלתי אפשרי. הכמות ההשקעה שבן אדם מנהל ממוצע במערכת הבריאות צריך להשקיע בלהזיז את מימין לשמאל 2 מטר, הוא באמת מחריב את הרצון של רוב המנהלים להיות חלק מהשירות הזה, ולכן אם צריך לבחור דבר אחד לעשות, זה לשחרר, לייצר מכרזים שלא לוקחים שנה, לוקחים שבועיים, ולמדוד את הנציבות על זה שזה באמת לקח שבועיים, לבזר, הנציבות עשו מהלך גדול של לבזר את זה למשרדים, זה ממש לא מספיק. לייצר, אנחנו צריכים לעמוד בסטנדרטים של שוק פרטי, בהקשר הזה. זאת אומרת, בסוף מכרז שלוקח יותר מ3 שבועות, יש לנו בעיה איתו. משרה שצריך לאשר יותר משבוע, יש לנו בעיה עם זה. ממש להגמיש את הכל, גם תהליכי הרכש, וכולי, אבל בגדול לייצר למנהלים את הגמישות, כשמנהלים, אפרופו אתוס, כשמנהלים מצליחים להזיז דברים, יש להם הרבה יותר מוטיבציה להישאר ולהמשיך לעשות את זה. ואגב, זה לא שלא צריך לפקח עליהם, שוב, צריך ריסון, דיברתי על שצריך מערכת מרוסנת, זה הבסיס של, בסוף אנחנו שירות ציבורי, אבל גם את זה, גם לרסן אפשר מהר.
אז זה לגבי הממשל הציבורי. לגבי מערכת הבריאות, מעניין אם תסכים איתי, אבל אני חושבת שהדבר המרכזי הוא לתת לרופאים ולשאר מקצועות לעשות את העבודה שלהם. יש מצב במערכת הבריאות שזה נראה למישהו סביר שרופא ממוצע צריך לסרוק תיקים של מטופלים לתוך המחשב בגלל שיש סכסוכי עובדים על עובדי מנהל, אז יש לנו בעיה רצינית עם איך שאנחנו מעריכים את כוח האדם שלנו. תנו לרופאים לנהל, תנו לרופאים להיות רופאים, תנו לרופאים לעשות מחקר, שאת כל שאר העבודה מישהו אחר יעשה, וצריך לייצר לראשי מערכת הבריאות, לא לי, לאנשים שמנהלים את הקופות ואת בתי החולים, את הגמישות להחליט בעצמם מה עובד שלהם צריך לעשות. אפשר לעשות הרבה כדי להסיר מהם שוב את המגבלות של הסכמים מיושנים משנות ה-70 ואת כל הדברים שחוסמים אותם כדי לעשות את העבודה הכי טוב שאפשר. תנו למנהלים לנהל. אוקיי, אז אני אתייחס לחלק מהדברים שאמרו פה, ואני ממש מתחברת גם למה שרייצ'ל אמרה, שאנחנו מרגישים ביום יום, שוב, אני כמתמחה, כרופאה, אנחנו מרגישים ביום יום את העול שאנחנו נושאים בנטל של מערכת הבריאות, ואנחנו ההון האנושי, ואנחנו כארגון מרשם באמת מתעסקים, דיברנו על well-being ועל אתוס ועל עוד כל מיני מילים יפות ונכונות, אבל אנחנו מתעסקים בדברים הרבה יותר קיומיים, למשל באמת בעניין של המשמרות של 26 שעות, כלומר כאילו באמת דברים הרבה יותר בבסיסיים שאנחנו רוצים, יש לנו את האתוס ואנחנו רוצים להיות מקצועיים ואנחנו רוצים להיות עם מצוינות, וכל זה עדיין אני צריכה לבוא ולמשוך למערכת הציבורית רופאים טובים שיסכימו לעבוד בתנאים האלה, ומבחינתנו גם דיברנו על עניין השכר, זה אפילו יותר בסיסי משכר, זה תנאים הוגנים, אנושיים, וכתוצאה מכך גם טיפול שאנחנו נותנים לאנשים, ואיך אני בתור מטופלת או חס וחלילה ההורים שלי, איזה טיפול הם מקבלים כשמגיעים למערכת הציבורית ויש מולם רופא שעובד 24 שעות. דיברנו על ענייני תקנים ומכרזים, ושאצלנו אין יותר מדי שקיפות, כאילו אני לא יודעת, אולי תתקנו אותי אם אני טועה, אבל לבוא ולחפש תקן להתמחות, אני לא נכנסת, בטח לא ל-all jobs, אבל גם בנציבות המדינה, כלומר אין שקיפות של המערכת, אין סטנדרטיזציה, זה מפה לאוזן, זה בכל מיני דרכים שהם קצת, שוב, אפילו ביחס למה שסיפרתם פה על המגזר הציבורי, זה מאוד שונה. אז זה אחד הדברים שאנחנו מתעסקים איתו בארגון מרשם, גם בעניין של תקנון, גם של התמחויות וגם של התנאים המאוד בסיסיים, שאני עולה על הרכב אחרי 26 שעות, מה קורה לי בנוסף. יופי, תודה. אנחנו נשחרר את אייל שצריך, יכול? מעולה. אז יש לנו ממש 3-4 דקות, אולי ניקח איזה שאלה או שתיים מהקהל, ובזה אנחנו נסיים. יש שאלות לנורים שלנו? חינוך זה אחד התחומים הכי חשובים במדינה, אני חושב. וכל עוד יש מחסור במורים, ויש מורים שעושים עדיין שגיאות כתיב, אז משהו לקוי בבחירה או במיון, או אולי בשכר שצריך לתת להם לשלש אותו, כדי שתהיה התחרות עצומה בין אנשים שמבקשים להיות מורים. אני חושבת שנאסוף עוד שאלה, ואז ניתן איזושהי התייחסות. נוגה, את יכולה להעביר? ראינו גם בפאנל את ההבדל שיש פה נציגת ירושלים, שזה בעצם לא הממשלה, זה עירייה. ואמר החבר הנכבד הזה, בואו נעביר לרשויות את חלק מניהול החינוך. ואת נמצאת שם ואת נמצאת שם. מה שאני רוצה להגיד בשורה התחתונה, מי שיכול לעשות את זה, זה רק ממשלה טובה, שאין לנו.
ואם אין לנו ממשלה טובה שלא עושה כלום בכל המשרדים, אז אל תצפו שמישהו יעשה את הדברים שאת מדברת עליהם שהם מבינים. השאלה אם אתם רואים דרך לעשות את זה כשהממשלה לא מתפקדת, אין שר לזה ואין שר לזה, ממלא מקום וכן הלאה. טוב, שאלתי. אוקיי, ננסה עוד שאלה, ואם אפשר לכוון אולי גם משהו יותר ספציפי. אני מופתע עד נדהם. ב-1964 עבדתי בנציבות שירות המדינה. 43, 44, אני הייתי בוועדות שעשו את זה. ההבדל היה שפרופסור לואי גוטמן היה הרקע המדעי להקים את ועדות השישה, שזה יחסי העבודה, ואז עשינו את כל הדירוגים של שירות המדינה. מאז שאני מקשיב לחמשת האנשים המדהימים האלה, התחושה הנוראית שלי, הנוראית, שום דבר לא נשתנה באמת. ואותך אני אשאל אחר כך נורא אישי, אם השם בת יבשיץ אומר לך משהו. אוקיי. אפשר לתת שאלה אחרונה למאיה? אני רציתי לשאול לגבי באמת הנושא של כאילו לא התפסים שצריך למלא וכולי כשרוצים להתקבל לשירות הציבורי, אלא כל הנושא באמת של ההגדרות. זרקתם פה 41, 43, אז במערכת הבריאות זה חייבים רופא, חייבים מהנדס, חייבים ככה, חייבים ככה. אז רציתי לשאול אם יש שיח על הנושא הזה, כי זה חסם ארכאי ברמות אחרות לגמרי הרבה פעמים. ואני פשוט יודעת שיש אנשים, כאילו יש היום מקצוע של אנשים שעוזרים לאנשים להגיש מועמדות כדי שהם יוכלו לרשום ביולוגיה ולא מדעי החיים, וכאילו כל הנושא הזה, רציתי לשמוע פשוט התייחסות שלכם לנושא הספציפי הזה. אוקיי, אז נתחיל מאייל. אז אני אגיד ככה, לגבי שכר, הלוואי שהיינו יכולים לשלש, זה בלתי אפשרי, יש 240,000 עובדי הוראה במדינת ישראל, אם תשלש את השכר הזה, צריך לעשות שלום או משהו כאילו, זה... אבל אני אגיד ש75% מהתקציב משרד החינוך הולך לשכר של מורים. אז זה פשוט לא ריאלי. הבעיה בישראל זה שחושבים שמורה מרוויח 8,000, 10,000, והממוצע שכר למורים זה בערך 16,000. ממה זה נובע? אנחנו המדינה השנייה ביחד עם דרום קוריאה, אבל בליגה משל עצמנו, בפערי שכר בין מורים מתחילים למורים ותיקים. זה נובע עוד מעולמות הפנסיה התקציבית של פעם. כל המאבקים האחרונים של הסכמי השכר יושבים על הסיפור הזה. עד כמה אנחנו לוקחים את הפער הזה בין מורים מתחילים למורים ותיקים ומצליחים ליישר את העקומה הזאת. זה הדרמה הכי גדולה שיש במערכת. ובעיניי זה דבר אפשרי. הדבר השני לגבי הרפורמה, אני חושב שהרפורמות הגדולות בשנים האחרונות הצליחו להיכתב בהסכמים הקואליציוניים. כלומר, לא כשיש כבר ממשלה, אלא בהסכמים הקואליציוניים, ולכן השנה הקרובה והתפיסות שיהיו בשנה הקרובה ועם מה יבואו לחתום הסכמים הם מאוד מאוד קריטיים. מהלך הביזור לדוגמה שאני מדבר עליו, הוא באמת לא קשור לימין או שמאל, כמו שאומרים, זה לא ימין ולא שמאל, זה באמת לא קשור לימין ושמאל, ואני חושב שיכול להיות לזה קואליציה רחבה. זהו, אני ממש חייב לזוז, אז אני אצל. תודה, אייל. ראית שאת רוצה התייחסות קצרה בחצי משפט אולי לשאלה? כל טוב. לגבי השאלה של הגדרת מקצועות והאם צריך להמשיך את המגבלה הזאת בתוך בית חולים, כך רופאים, כך אחיות, כך מקצועות פרה, אין ספק שיש פה מגבלות שאפשר לשחרר. בסוף השאלה היא מי מקבל את ההחלטה ואיך שופטים את ההחלטות האלה. כשיש מנהל בית חולים שיהיה לו יותר חופש לקבל החלטות לגבי האיזון בין מקצועות שונים, אני חושבת שזה יעשה רק טוב למערכת.
עם זאת, צריך לומר בכנות שיש גורמים שרואים גם החלטות של מנהלים בבתי חולים ואומרים יש פה עיוותים שגורמים לבתי חולים לנסות להרוויח הרבה מאוד כסף ולכן מעבירים הרבה משקל למקצועות רווחיים ולא למקצועות שאולי נכונים למטופלים. אז אני חושבת שאפשר לעשות מהלך כולל, מצד אחד לשחרר את המגבלות כמה שיותר, מצד שני למדוד את המנהלים הרבה יותר בצורה מדויקת על האם הם נותנים את השירותים הנכונים לאזרחים. תודה. אז אני אסכם במשפט אחד ואני אגיד שבאמת ראינו פה שהאתגרים של כוח האדם הם מורכבים ובכל תחום אנחנו שומעים שיש מורכבויות שונות, חלקם דומות, אבל נראה שכן יש איזשהו צורך בשיתוף פעולה, חשיבה משותפת של כל המגזרים וגם בתוך מגזר והרבדים השונים. אנחנו מדברים על הממשלה, רשויות מקומיות, העובדים עצמם וארגונים מבחוץ. ואני מקווה שהשיח שניסינו להביא פה אולי ייצור איזושהי נקודת פתיחה לעשייה משותפת וחשיבה שתניע מהלכים מעשיים. ואני רוצה להודות לדוברים שלנו על התובנות, על הניסיון שלכם. תודה רבה.